ואתה רואה את התמונות. לבוא מזכבים שבבי. ובנו בתים ממש יפים, בתים. מנסים לשכנע את האנשים. וזה סך הכל, אנשים מבינים וגם מרגישים. אני הייתי ממש באזורים שליד האזורים ספור. Sky News. حالي زدت اسا حالي حالي كذا كمان وفرت فيها هسه الثاني انت في هاي سنة على هاي هاي الله راد بده يطفيها تشيلوا المتهم يا ربي هسه طفيها لهاي بس يجي فوقيها ليك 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 فرجيني كيف يطفي فرجيني حطيت هون شو حطيت ولا شيء طفت هي طفت يا رب طفي لا لسه شو البعيع بين ما يروحوا ويرجعوا يكون رجعت ولا ما شايف خفت شايف خفت אקוד תשמע ימין תגיד אתם המטוסים אצלכם כרגע הצהובים חזה هذه استوفتي مع الثبت تبعهم انت هذا ايكم انا بقول انه كل المسؤوليه يعني على المسؤولين وعلى المخبئ ايش لانه احنا لما وصلنا كانت نار صغيره وكان الواحد بقدر يطفيها اما لما خلصت المي ورجع يجيبوا تعوقوا بيطلع ساعه تنهن رجعوا كانت صارت كل الشجره هابه هون بيت ابنك هم تذاش الحمد لله لا بيت ابني الحمد لله وصلت النار لحده ورجعت اما الخوف بكف الخوف يعني اللي صابنا اسماعيل ابو غازي تجيلي اتعب الילדים تليتم بو شلت מאוד יפה מעודד למה בעצם חשבתם לתלות שלט כזה פשוט מאוד אנחנו מעריכים את העבודה הקשה של הכבאים והערכה והוקרה מאיתנו לפחות תושבי אוסטריה שיהיה משהו לא עדיין גם אותם איך בא הרעיון בעצם? הרעיון את האמת יש לי בן שהוא יש לו כל כך הרבה יוזמות אז הוא יזם ואמר לי אבא בוא נעשה שלט אמרת לו עודד את הכבאים שנכתוב לוחמי האש אנחנו אוהבים אותם, מחזקים אותם זה לא רק ממנו, זה גם כל תושבי אוסטריה איך לדעתך מקבל השלט הזה? באמת, אני חושב, זה יותר, סך הכל, הערכה והוקרה מאיתנו, התושבים. לפחות שנכיר, ונעריך משהו על משהו. אתם רואים? אדור סמר. סמר, בן כמה אתה? אנחנו 14. ולמה חשבת לעשות שלט? כי קצת לחזק את החבי אש. קוראים לך משהו קורה כרגע? כן, כי כל הכרמל נשרף. וזה מאוד כואב, כרמל זה נוף יפה מאוד ומאוד כואב הלב שהכרמל נשרף כי זה נראה לי המקום הכי יפה בישראל תראה, אתה מסתובב פה הכל עשן, הכל... אנחנו עוד לא יודעים מה גודל השריפה הזה כנראה שהם לא יודעים, אבל אני אומר שצריך יותר מכבי אש צריך הרבה מטוסים כי לכבות את השריפה הזאת איך לדעתך השלט שלכם מתקבל? כאילו, מי שראה אותו, מה אמר לך? כל מי שראה אותו עד עכשיו אמר שזה מצוין, רעיון מאוד יפה והיא מאוד יפה וכל הכבוד. באמת כל הכבוד. תודה. עלי דביאן, גם לך היה חלק בכל השריפה הזאת והיית צריך ללוות אנשים לתוך שטח האש, צילמתם תמונות? צילמנו הרבה תמונות, אני כעיקרון אתמול בשעות 11:30 ראינו את המוקד אש מהבית, עלינו, צילמנו כמה תמונות מהבית, לא חשבנו שזה יתפתח עד כדי כך ובשלב מסוים יצאתי לשטח, התחלתי לצלם המצב הוא מאוד מחריד, מאוד קשה גם לטבע, גם לאקולוגיה, גם לחיות בר גם לשכנים שלנו בתורן, במה שיש לי מתחת לחללים שהלכו אנחנו משתתפים בצערם, זה מצב לא קל, מצב קשה לכרמל, למדינת ישראל כולה ואתה יודע, אסון כזה לא היה צפוי, לא היה צריך לקרות גם. אני לא יודע מה קרה שם, אבל...
תשמע, כל אסון אחרי שהוא קורה, אנחנו אומרים שהוא יכול להימנע. אתה צודק, כל אסון אפשר למנוע אותו. כרגע יש מלאכה אחת ויחידה, לכבות את האש, להחזיר את המצב לקדמותו, קדמותו אולי לא, אבל למצב שיהיה פחות סכנה, גם לבתים, גם לשכנים, גם לחיות, גם לטבע. בוא נחזיר את המצב לקדמותו, בוא נחזור להיות מצב נורמלי, אם אפשר לקרוא זה נורמלי, ורק אחרי זה אפשר להתחיל לחפש מי אשם, מה יכלנו לעשות ומה אי אפשר לעשות. תראה מה זה, ישראל הייתה צריכה להביא מטוסים מיוון כדי להתעזר בהם בסיוע אווירי. אנחנו נתפסנו עם המכנסיים למטה. תשמע, היו הרבה דיווחים בתקשורת שגם לנו היה מטוס פעם שהחזקתו הייתה, עלתה הרבה כסף בגלל זה גם החזירו אותו. תשמע, אנחנו לא רגילים לשריפות במדים כאלה וגם על כך לא נערכנו. מישהו אשם באיזשהו מקום אני בטוח, אבל כרגע לא צריך להאשים אף אחד. אנחנו צריכים לפתור את הבעיה ואז להתחיל להתכונן למצב הבא שיבוא אלינו. הכל שחור, הכל שחור, הכל קשה, מצב מאוד לא קל בכלל, גם לכפר שלנו, גם לאנשים, גם לדליה, גם לתושבי חיפה, לכולם זה מצב לא קל, גם למדינת ישראל כולה מצב קשה. אתמול הייתי בלילה, הסתובבתי בכל האזור, הסתובבתי גם עם צוות של ערוץ 2, מעובדה דן שני, הסתובבנו, הגענו לאזור האוניברסיטה, כל הצוותים, מכל הארץ היו שם, מכל העולם, כל הצוותים צילמו שם, הקימו חפ"ק מול האוניברסיטה שם, ראש הממשלה, שרים הגיעו לשם, וניסו לתת הערכת מצב ולנסות לתת פתרונות. בינתיים מנסים לכבות אותה. יש מטוסים שהגיעו מיוון וכבר התחילו לעבוד, מסוקים. גם מגיעים מהרבה מדינות, מגיעים, באים לעזור, אפילו מטורקיה השכנה. באה לעזור לנו ועם המסוקים שלה ועם המטוסים שלה. באמת המסוקים האלה שבאים לוקחים את המים, אנחנו ראינו אותם בצד השני. אתה יודע, זה כמו לקחת כוס ולהנחית אותו באוקיינוס. באמת, בדיוק לפני חצי שעה דיברתי עם אחד הכבאים, הייתי בשטח, דיברתי איתו, הוא אומר, תשמע, הכבאית אפשר להריז בה 12 קוב, המטוסים האלה זה 50 קוב. גם המצב של התדלוק שלה, לא, אנחנו מדברים על המסוקים. על המסוקים, אוקיי, זה עדיין 5 קוב, אבל עוד פעם, כל דבר שאתה תורם, כל דבר שאתה תורם זה עדיין טוב. זה הפתרון, אני לא בטוח. אולי יש פתרונות יותר טובים, אבל כרגע זה מה שיש, עם זה אנחנו צריכים להתמודד. Jaja, beni kabara.